כשמיכאל שלי נולד. בגיל 10 חודשים הוא כבר קשקש על נייר, ומאז כל היום זה ככה. שעות. אני ומיכאל משחקים כמעט כל יום ביחד. בואי נה, פחדן עלוב, נראה מי ינצח! תיזהר, מאחוריך! תגיד, חשבת על המשימה שהמורה נתנה לנו? איזו משימה? הרעיונות למסיבת הכיתה. מה? ששש, הוא מצייר! מיכאל, תעזוב עכשיו את הציורים שלך! תצייר בבית שלך, לא כאן! גם שם הוא מצייר. מה אתה מצייר נסיכות? מה, אתה בת? יום אחד, בלי אזהרה, קרה בכפר דבר נורא. היום שתבוא אליי אחרי הצהריים? אני לא בא אליך היום. אני היום הולך לאורי. בוגד, בוגד, בוגד אחד. שעות הוא סגור ככה בחדר שלו, שעות. את עושה מכל עכבר פיל. 5 שנים על מיכאל עברו בריקודים. למה אתה לא סיפרת לי? אני לא מוכנה שיצחקו עליך, אני לא מוכנה. אז מה תעשי, אמא? מה תעשי? כולם עושים מה שכולם צריכים לעשות, ורק אני עושה משהו אחר. מה קרה לך? למה אתה מצייר אותי רק בשחור? ככה אני מרגיש. אביר אמיתי לעולם לא מוותר. אתה ממש מצייר יפה. אולי אתה גם יודע לצייר תפורה? שיודע לצייר כמוך, שממציא כאלו סיפורים. מי בכלל רוצה לעשות הצגה על אבירים? אני רוצה לעשות הצגה על אבירים. וגם אני.